ustedes, tienen que ser capaces de doble A, que yo te doy. La premoda, está con su acelerado, La premio, tu acelerado. בגלל שהילה היא קלת היום הולדת, אנחנו מזמינים ברגע הזה, הילה, צביע, את יכולה גם להצטרף. וואי, את לא צריכה לעמוד בצד, צביע. וואי, הילה, עד ברגע זה אני ממנה אותך להיות עוזרת מאלפת ראשית. קדימה, הילה. חבר'ה, מי יודע מה זה? מיקי, להתעורר. מה, אתם עייפים, נרדמים? טוב, חבר'ה, מי יודע מה זה? המשחק הזה שאנחנו יודעים, רוצים, מנגו, יפה. אתם יודעים שמיקי ומנגו, הטורקים נחשבים לבעלי החיים החכמים ביותר בעולם, הם יודעים לעשות דברים ממש כמונו, ואפילו יותר. מיקי ומנגו היום בגיל 3, וממש כמו ילדים קטנים, שאוהבים מאוד לסה, יפה מאוד. טוב, בואו נראה, עכשיו יש לנו, אנחנו מצרפים אלינו את הילה, את עוזרת למיקי? שימו לב, אתם יודעים, במשחק כדורסל, ברגע שעולים לסל, כולם צועקים יש! נכון, מוחאים כפיים, צועקים יש! אז ברגע שאם היא מצליחה לקלוע לסל, כולם לעודד את מיקי ולצעוק יש! הילה, את מחזיקה את הכדור, בואי, זה התפקיד שלך, את מוסרת למיקי את הכדור. מחזיקה את הכדור ככה. מיקי, בבקשה! בוא נראה מה מיקי עושה, מיקי לוקחת את הכדור, ורצה אל הסל, הופ, עדיין לא מיקי, נפל לך הכדור, ולא מלמטה מיקי, אל הסל קולי מלמעלה, ויאיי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 י